למה זה התחיל? יש לי תפקיד. לא נולדתי סתם לאיזה שרשרת מזון כזאת. מבחינתי התהליך התחיל ללוות את נוגה. אולי בכלל יש לנו שורשים יהודיים במשפחה, כי אמא שלי לא יודעת כלום על סבא וסבתא שלה. ומשיעור לשיעור. מחשבות שאתה לא חושב עליהן בקונסטלציה אחרת של איך יראה הבית שלך, איזה סוג של זוגיות אתה רוצה, זוג חזק ביחד, אבל איך אתה רואה את זה קדימה. ואמרתי בהתחלה, תקשיב, אני לא יודע, אני רק מרגיש שזה המקום הנכון לי כרגע. אבל פעם ראשונה יצאתי שנייה מהבועה שלי, המוכרת והידועה. אני החלטתי, פשוט חיפשתי באינטרנט, איך מתגיירים. לא הייתי מוכנה לשום דרך עקיפין. נחשפה למשפחה ומה זה בית יהודי. זה כבר משיכה, כשהכרתי את המשפחה שלו, אבל לפני זה היה סקרנות של מה זה יהודים, מה זה. היא אמרה, תקשיב, אני רוצה ללמוד על זה יותר, אני רוצה לחקור, אני רוצה לעבור תהליך. ואמרתי לה, ברור שעוברים את זה ביחד. אז איך שחיפשתי באינטרנט, זה מה שמצאתי, אני. נרשמנו, דיברנו עם שירה המקסימה, ואנחנו אומרים לה, אנחנו רוצים שנינו, אבל מותר? היא אומרת, מה זאת אומרת מותר? עם כל הכבוד, זה מעולה. חסכתם לי בכלל שאני אסביר לכם שצריך שניכם ביחד. עטפו אותנו בהמון המון פרגון וחום ותמיכה ואהבה, ובפועל מה שזה גרם, זה גרם לכל המשפחה שלי לדבק מחדש. וזה היה מדהים, זה היה מדהים כאילו. הבנו שאנחנו לא רק בלמידה, אלא אנחנו גם באיזושהי התנסות עוצמתית. מעניין אותך אמת, תחפש את זה, למה שתסתפק כאדם שנולד פה וגדל בסביבה מסורתית ונחשף להכל, אני למדתי שאני לא יודע כלום. רק עלינו במדרגות של התרגשות, של חיבור, של הכל כאילו היה באמת מדהים, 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 ברוך השם. כן, לא שפטו אותנו, זה דברים בסיסיים שגורמים לך בתחילת הדרך להסיר מהר מאוד חששות ולפתוח את הלב. שאלו אותנו מי אנחנו, מאיפה אנחנו באים, מה מעניין אותנו, מה מביא אותנו לתהליך. התאימו לנו כיתה באזור הגיאוגרפי שהתאים לנו. הרגשנו שמושקעת המון מחשבה מאחורי התהליך, וזה לא איזשהו... זה התהליך, take it or leave it. זאת אומרת, עשו המון התאמות אישיות, ובאו לקראתנו ושאלו לאורך כל הדרך, וזה משהו שגורם לך להרגיש שאתה המרכז, ושהתהליך שאתה עובר הוא מאוד חשוב. זה פרויקט הראשון של לבנות משהו, של לעשות משהו רציני ביחד. זה דברים שאני לפחות בחיים לא הייתי חשופה עליהם. זה דברים של שיחות עמוקות, זה מעלה את הזוגיות. ובשורה התחתונה, זה הביא רק טוב, ורק שלום בית, אחרי כמה שנים לא פשוטות, על כל המשפחה. ברוך השם.